קורה? הם לי קוראים תומר, ואני פתחתי לא מזמן ערוץ חדש בשם תומר מובימן, לא יודע מאיפה זה בא לי. ואני בעצם כל חיי רציתי לדבר על סרטים ועל הדברים שמעניינים אותי, ועכשיו זה הולך לקרות. אני הולך להתחיל לעלות סרטונים באופן של סוג קבוע, ומה הולך להיות בסרטונים האלה? טוב, בעיקר הולך לעלות ביקורות קולנוע, זה הולך להיות התוכן העיקרי, אבל גם ביקורות טלוויזיה וטופ טנס לפעמים, וכל דבר שקשור לסרטים ודברים מעניינים שאני הולך לדבר עליהם, ואני מקווה שאתם תאהבו את החומר הזה. זה ערוץ לכל חובב סרטים, לכל גיק, וזה הכל. יאללה ביי. אתה אוטיסט לגמרי, זה כאילו משהו קשה זה. ספר לנו על הערוץ שלך, מי אתה בכלל ילד? אוקיי, תציג אותנו, תסתכל על הדשת, מי אתה תומר? שלום יוטיוב, קוראים לי תומר ואני לא רוצה לדבר על הילד הזה ששם ו... די, די, השחקן בשקט. לא, לא, תמשיך, נעשה כאילו חתיכה כן. אוקיי, זה... די, די, די. אוקיי, ספר לנו הערוץ שלך. הערוץ שלי עוסק בביקורות סרטים, טופ-טן. די, די, אבל... אוקיי, עריכה, עריכה. עריכה, עריכה? הרסת כבר את הסרטון. עצור, עצור. אוקיי, סתום. עוד פעם, עצור. תמחק את זה, אבל... לא, לא, אני לא בא לכם. תורף. שלום.